מזמור י. למה אדוני תעמוד ברחוק, תעלים לעתות בצרה? בגאוות רשע ידלק עני, יתפסו במזימות זו חשבו. כי הלל רשע על תאוות נפשו, ובוצע ברך ניאץ אדוני. רשע כגובה אפו בל ידרוש, אין אלוהים כל מזימותיו. יחילו דרכיו בכל עת, מרום משפטיך מנגדו, כל צורריו יפיח בהם. אמר בלבו בל אמות, לדור ודור אשר לא ורע. עלה פיהו מלא ומרמות ותוך, תחת לשונו עמל ואבן. ישב במערב חצרים, במסתרים יהרוג נקי, עיניו לחלכה יצפונו. יערוב במסתר כאריה וסוכו, יערוב לחטוף עני, יחטוף עני במושכו ורשתו. ידכה ישוח, ונפל בעצומיו חלקאים. אמר בלבו שכח האל, הסתיר פניו, בל ראה לנצח. קומה אדוני אל נשא ידיך, אל תשכח ענבים. על מה ניאץ רשע אלוהים? אמר בלבו לא תדרוש. ראית כי אתה עמל וכעס תביט, לתת בידיך, עליך יעזוב חיליך. יתום אתה היית עוזר. שבור זרוע רשע, ורע תדרוש רשעו בל תמצא. אדוני מלך עולם ועד, אבדו גויים מארצו. תאוות ענבים שמעת אדוני, תכין ליבם תקשיב אוזניך. לשפוט יתום ודח, בל יוסיף עוד, לערוץ אנוש מן הארץ.